לפני המון זמן, עוד בתחילת קיום של בן אדם, איפשהו בגן עדן. אדם וחווה מתעלים בגן עדן בלי שום דאגות, הכל טוב ויפה. מגיע הנחש ומתחיל לדבר עם חווה. האם יש פרי בגן עדן שאסור לך לאכול ממנו? כן, יש עץ באמצע גן עדן שאלוהים אמר לא לאכול ממנו אחרת נמות. נמות או לא נמות, אבל תדעי את הטוב ואת הרע. ואכלה ממש את הפרי, וראה שטוב להם וטעים הפרי. אדם! ונתנה לאכול מהעץ לאדם, ואכל אדם, ונפתחו עיניהם, וראו אדם וחווה שהם ערומים, ועשו מעלים חגורות להם. שמע אדם את קולו של אלוהים קורא לו, מכל רוח נכנס לגן עדן. אדם! איפה אתה? ראה אלוהים את האדם וחגורתו, ושאל אלוהים את האדם, האם אכלתם מהעץ שעשיתי לכם? זו אישה שנתת לי!